הסיבות לדיכאון. אנחנו מדברים על המודל הביו-פסיכו-סוציאלי שחובר כדי להביא לתסמונת הדיכאונית. גורמים ביולוגיים, סביבתיים ופסיכולוגיים שכולם תורמים לכך. נתחיל מהנורוביולוגיה של הדיכאון. התמונה הפנטסטית הזאת לטעמי משקפת, אתם רואים תאי עצב, את האדם שקלו בכלוב של העצבים שלו, של המוח שלו, אבל זה כלוב שאפשר לצאת ממנו. חלק מהגורמים הביולוגיים זה הגנטיקה. קודם כל, יש שכיחות גבוהה יותר. בפירוש, המחלות מצב הרוח האלה הן מחלות עם גנטיקה. קודם כל, יש שכיחות גבוהה יותר במשפחות. אם למישהו יש קרוב דרגה ראשונה שחולה בדיכאון, יש לו סיכויים פי 2 או 3 יותר מהאוכלוסייה הכללית לחלות בדיכאון. אבל כשמשהו מופיע במשפחות, זה לא בהכרח גנטי. אפשר להגיד, אולי הוא ראה אמא דיכאונית והוא מחכה אותה. אז לא, זה לא זאת התשובה היחידה. זה כן גנטי, כי למשל מחקרי אימוץ. לקחו ילדים לאמא דיכאונית שמסרו את הילד שלא מסרו. זה יצא ככה שנמסר ילד לאימוץ במשפחה בריאה. ועקבו אחרי הילדים האלה וראו שהם מפתחים דיכאון כאילו שהם חיו עם האמא החולה שלהם, למרות שהם גדלו במשפחה בריאה. זאת אומרת, זה לא סביבתי אלא גנטי. גם מחקרי תאומים שאני לא אפרט כאן הם כלי בשביל לגלות תורשתיות, וגם הם תומכים בהיפותזה התורשתית. המחלה הביפולרית במיוחד תורשתית. לא נמצא הגן הספציפי, למרות מאמצים שנעשו למצוא. כנראה, כמו בכל המחלות הפסיכיאטריות, התורשה היא לא של גן אחד כמו ציסטיק פיברוזיס או טייזקס, אלא פוליגנית. יש הרבה גנים שחוברים ביחד בצורה מורכבת שאנחנו עדיין מגששים באפלה. לא יודעים עוד בדיוק איך. יש את האלמנט הגנטי. אני רציתי להראות לכם פה פתולוגיה של המוח בדיכאון ולהראות שזה באמת מחלה של המוח. יש בדיקות הדמיה. אתם רואים פה מוח של אדם בריא וזה מוח של אדם חולה, ורואים פה שינויים באזורים מסוימים שהם אזורים כנראה שאחראים, ששם הפגם בדיכאון. או כאן מוח של מדוקה לעומת מוח של בריא. האזורים שאנחנו חושבים שפוגעים בדיכאון זה אזורים, זה החלק הקדמי של המוח, העונה הקדמית הפרונטלית, וכנראה שכאן יש בעיה, וגם במבנים פנימיים, מבנה שקוראים לו היפוקמפוס ועוד גרעינים הבסיסיים, מבנים פנימיים, יש אזורים בפירוש שמואשמים שהם אזורים שקשורים לדיכאון, ואנחנו יותר ויותר מבינים את זה עם השנים. אני רוצה להסביר פה, להסביר איך הגיעו לחלק מהמודלים. תאי העצב מתחברים ביניהם לא בחיבור ישיר. כאן יש חיבור של שני תאי עצב, אבל החיבור נראה בעצם ככה. אנחנו קוראים לזה, זה הסינפסה, ויש מרווח. יש בתא הזה, שהוא התא הראשון, נוצרים חומרים שקוראים להם השליחים הכימיים, קוראים לזה נוירוטרנסמיטר, השליחים, שהם מעבירים את החומר משוחרר מכאן, מגיע הנה, נקשר פה לרצפטור, ואז הוא מפעיל את התא הזה. יש פה גירוי חשמלי, מופרש החומר, ואז הגירוי עובר לתא הזה. זאת אומרת, המוח שלנו עובד על ידי זרמים חשמליים ומוליכים כימיים. בדיכאון קיימת הפרעה כנראה בתפקוד של השליחים הכימיים. יש את התיאוריה שחסרים האמינים הביוגנים, ובעיקר מדברים על הסרוטונין ועל הנוריפינפרין. ושוב הציור. כאן מיוצר הסרוטונין למשל, מופרש הנה. באופן טבעי, אחרי שמופרש הסרוטונין, הוא נלקח מחדש. יש פה משאבה ששואבת אותו מחדש, וככה זה נגמר. חושבים שבדיכאון יש חסר בסרוטונין ונוריפינפרין, אותה תפקוד שלהם, באזורים מסוימים במוח שקשורים לדיכאון. מפה אנחנו רואים איך עובדות התרופות נוגדות דיכאון, אלה שמעלות את הסרוטונין. הם בעצם בולמות את הקליטה מחדש של הסרוטונין. ומה שקורה אז, הסרוטונין, במקום להיקלט בחזרה, הוא נשאר פה. ואז זה מתקן את החסר. המעט שיוצא נשאר יותר זמן. וככה התרופות, כדוגמת הפרוזק ושאר התרופות שעוד מעט נראה, מתקנות את החסר בסרוטונין. זאת אומרת, התרופה עצמה היא רק מתקנת ומביאה את המצב לנורמלי, לאיזון הנורמלי, מתקנת את הסרוטונין. היא לא בעצמה משפיעה, אלא היא מתקנת את הסרוטונין. תיאוריה אחרת, שבשנים האחרונות מדברים עליה, זה ההיפותזה של הסטרס. בדיכאון יש פגם במערכת התגובה לסטרס. גילו את זה, ויש הרבה מחקרים, גם בחיות וגם באנשים, שמראות על הקשר שבין תגובה מוגברת לדחק בגוף, לבין פגיעות מוחיות שגורמות לדיכאון.
יש לנו כאן בהיפותלמוס, שהוא מפריש חומר שמגיע לבלוטת יותרת המוח, היא מפרישה חומר הורמונלי שבזרם הדם עובר ומגיע לאדרנל, פה הכליה. אדרנל זה בלוטת יותרת הכליה שיושבת על הכליה, והיא זאת שמפרישה את הקורטיזול, את הסטרואיד קורטיזול. בדיכאון מצאו שהקורטיזול מאוד גבוה בדם אצל החולים, וחושבים שכל המערכת הזאת עובדת יותר מדי, עובדת בפעילות יתר, על טורים גבוהים, וזה גורם לנזקים מוחיים ומביא לדיכאון. חלק מהתרופות החדשות שמנסים לפתח ותוך כמה שנים ייכנסו, עובדות בכלל במנגנון זה, שזה מנגנון חדש. מרגע שהבינו את זה, מנסים לפתח תרופות חדשות שאולי ייתנו תקווה במקרים שהתרופות הישנות לא עוזרות. מבחינת גורמים פסיכולוגיים יש תיאוריה דינמית שאדם שאיבד אנשים יקרים בגיל צעיר הוא חולה אחר כך בדיכאון כי הוא מתחיל לשנוא את עצמו, לא ניכנס לכל התהליך. וחשובה מאוד התיאוריה הקוגניטיבית. היא חשובה לא רק כתיאוריה, כי זה מודל שפיתחו ממנו שיטת טיפול מאוד מאוד יעילה, שהיום היא שיטת הטיפול הפסיכולוגי הכי טובה לדיכאון, ולא הטיפולים המסורתיים של לשבת ולדבר על מה שקרה בילדות. זה לא שם תמון העזרה לדיכאון. אולי זה עוזר לדברים אחרים, אני מרשה לעצמי להגיד חד וחלק, לדיכאון זה לא עוזר. מה שעוזר זה הטיפולים הקוגניטיביים. התיאוריה הקוגניטיבית יוצאת מתוך נקודת הנחה שלא הרגש מביא למחשבות, אלא המחשבה מביאה לרגש. אדם יש לו משום מה, אולי בגלל חוויות מוקדמות, אולי בגלל שהוא נולד ככה, יש לו גישה שלילית, מחשבות שליליות מסולפות. למשל, הוא אומר, בבוקר הוא קם בבוקר ואומר, אני בטוח שיהיה היום רע. כל דבר שיכול להיגמר רע, ייגמר רע. כל דבר הוא רואה בצורה שלילית, ואז אם הוא רואה את הדברים כל כך שחור וחמור, מובן שהוא מרגיש גם עצוב. מי שמאמין בכאלה דברים לא יכול להיות שמח. והטיפול הקוגניטיבי, אני אקדים את מה שאחר כך יגיע, בעצם עובד על המחשבות האלה, לתקן אותם. ואם אני אחשוב חיובי, או אחשוב, לא נקרא לזה חיובי, לחשוב ריאלי, אז גם לא יהיה את העצב. וזה עובד, וזה יעיל, ובעצם מחקרים שנעשו הראו שטיפול, זה מחקרים שיצאו ממש בשנה, שנתיים האחרונות, ישבו טיפול קוגניטיבי, כזה שהוא טיפול קצר וממוקד עם טיפול תרופתי, וראו שזה יעיל כמו טיפול תרופתי, ואפילו יש לו אלמנט מניעתי. מי שעבר את הסדרה הזאת של טיפולים ולמד לחשוב חיובי, זה גם מחסן אותו בפני דיכאונות בעתיד. זה ממצא מאוד מאוד חשוב. לצערנו, בפועל, לפחות בארץ שלנו, אין הרבה מטפלים שמכירים את השיטה ועובדים איתה. בארצות הברית זה כבר נהפך לדבר של יום ביומו, וזה מה שקוראים evidence-based psychotherapy, פסיכותרפיה שיש לה הוכחות שהיא עובדת, ופה יש את ההוכחות. גם גילו שאנשים שעברו בילדות חוויות קשות, איבדו את ההורה בעשור הראשון בחיים, עברו התעללות כלשהי או הזנחה, זה גורם להם כנראה לאיזשהו שינוי שבעתיד, כשיהיה להם בהווה אירועי חיים לוחצים, ולא תהיה מערכת תמיכה, או לפעמים למרות מערכת תמיכה, יפרוץ הדיכאון. זאת אומרת, אם נסכם, יש פגיעות גנטית, בן אדם נולד עם איזו תשתית גנטית, ואם היו לו גם אירועי חיים מוקדמים שעוד חיזקו את הנטייה הזאת, נוצרה רגישות יתר, ואז בבגרות, אם יהיו אירועי חיים לוחצים, עכשוויים, תפרוץ המחלה. ואז יש לנו כאן הגורמים הגנטיים והמולדים מול טראומות הילדות ואירועי חיים לוחצים בהווה, והתסמונת פורצת. הטיפול בדיכאון. קודם כל, יש מספר בעיות. תת-אבחון, שכבר דיברנו עליו. חשש מבושה וסטיגמה. אנשים מתביישים לפנות. תת-טיפול, גם כשכבר פונים, לפעמים הרופאים, לא יודעים ממש איך לטפל או לא עושים את זה כמו שצריך. חוסר התמדה בטיפול באפיזודה, וגם כשכבר מרגישים טוב, נוטים להפסיק את הטיפול כשצריך להמשיך אותו. טיפולים ביולוגיים, יש תרופות, יש טיפול בנזעי חשמל, ויש טיפולים חדשניים שאני אציג בפניכם. טיפול באור, אני אומר עליו רק עכשיו מילה, זה מיועד לתת סוג של דיכאון שנקרא דיכאון עונתי. והוא מופיע בארצות שמידת האור שם מועטה, ואנשים לוקים בדיכאון בעונות החורף כשאין מספיק אור, ושם הטיפול הוא על ידי הערה. יש אפילו משקפיים מיוחדים, חצי שעה בבוקר, קרינה של אור כמו שעכשיו מוקרן לי לעיניים, וזה פותר את הבעיה.
אבל זה לא כל כך רלוונטי לנו, זה די נדיר ולא כל כך בארצנו. טיפולים פסיכולוגיים, ציינתי כבר את הפסיכותרפיה הקוגניטיבית, ויש עוד סוג של פסיכותרפיה בין אישית שמתמקדת ביחסים בין אישיים, והשיפור שלהם אמור לשפר את הדיכאון, וגם זה הוכיח את עצמו כיעיל. הפחתה של גורמי דחק, להתערב, אם יש גורמים שאפשר לשנות אותם, לשנות. כן? אם אפשר על ידי טיפול זוגי לשפר אווירה בבית, או על ידי ייעוץ כלכלי לשפר לחצים כלכליים, או וכדומה. לא תמיד זה גורמים שאפשר לשפר, אבל אם אפשר, כמובן זה רק יוסיף. אשפוז, רק בשעת הצורך. רוב האנשים בדיכאון לא מטופלים במסגרת אשפוז. הטיפולים הם מרפאתיים, אמבולטוריים, וזה עובד. מתי צריך לאשפז? מאשפזים כאשר או מישהו שלא מגיב. טיפלו בו בחוץ עוד ועוד ועוד, וזה לא משתפר, ואז באשפוז אפשר לעשות את זה קצת יותר ככה, לראות את הדברים, אולי מה טעינו ולשפר. כשיש אובדנות, כשיש סיכון, כמובן צריך לאשפז. כשאין מערכת תמיכה, אדם לא יכול להיות בבית בדיכאון לבד. הוא לא יזכור לקחת תרופות, הוא לא ידאג לעצמו. אם יהיה סיכון, אף אחד לא יוכל להתריע. זאת אומרת, במקרים האלה, מאשפזים. הטיפולים התרופתיים מתחלקים לתרופות נוגדות דיכאון, תרופות שמייצבות מצב רוח, מייצב הכוונה לתרופה שמונעת גם היי וגם דאון, ותרופות להרגעה ושינה בסימפטומים של חוסר שינה, של מתח, תרופות ככה נוספות. תרופות נוגדות דיכאון, נתתי פה דוגמאות, אז יש את ה-SSRI, הפרוזק הישן והטוב, שמשנת 86 נכנס לעולמנו ועשה הרבה טוב, יש לו עוד שמות, ובקבוצה שלו גם הסרוקסט, ציפרמיל, הציפרלקס, שזו תרופה שפותחה מתוך הציפרמיל, לקחו מולקולות מיוחדות, וההשפעה היא כנראה יותר טובה ואחרת. הלוסטרל ופבוקסיל, עוד מהקבוצה שהן פחות בשימוש, הן קיימות בארץ, והרמוטיב, שפה אתם רואים את הפרח שממנו מייצרים אותו, זה בעצם מה שקוראים הפרוזק הטבעי, שזה מצמח הסנט ג'ון וורט. הרבה שנים בגרמניה השתמשו, היום כבר בכל העולם, וגם הגיע ארצה. טוענים שלדיכאון קל עד בינוני הוא יעיל כמו שאר התרופות, וכנראה שיש לו גם פחות תופעות לוואי. חוץ מזה, אז התרופות האלה עובדות על הסרוטונין. הן מתקנות את הסרוטונין וקוראים להם SSRI, הכוונה לסלקטיב סרוטונין ריאפטייק איניביטור, שהם מונעים את ה... ריאפטק, את השאיבה מחדש של הסרוטונין שהראיתי לכם. ויש תרופות שעובדות גם על סרוטונין וגם על נורפינפרין, SNRI, אפקסור, אקסל, סימבלטה. ייתכן שיש להם השפעה יותר רחבה, כי הן עובדות על שני שליחים. בדרך כלל מכילים טיפול עם ה-SSRI, ואם זה לא עוזר, עוברים ל-SNRI. סימבלטה זו תרופה שגם משמשת לנוירופתיה דיאבטית, כי היא משום מה גם עוזרת נגד כאבים, ואולי לדיכאון שיש בו כאבים, יש לה ערך מיוחד. תרופות אחרות, גם רמרון, אדרונקס, זייבן זה התרופה להפסקת עישון, שבעצם היא תרופה כבר הרבה שנים בארצות הברית, תרופה מעולה לטיפול בדיכאון, וגילו שאנשים שלוקחים אותה גם מפסיקים לעשן. בארץ רשמו אותה רק נגד עישון, להפסקת עישון, ונורא חבל, כי היא תרופה טובה. בופרופיון קוראים לה. מרוניל ונרדיל זה תרופות מהדור הישן, מאוד יעילות, זה הטריציקלים והמאו איניביטורים, מעכבי האנזים מאו. הן מאוד יעילות, אני שמתי אותן בסוף, כי היום הן גם בסוף, ברשת של הטיפול שלנו, הן בשלבים סופיים יותר כשדברים אחרים לא עוזרים. וזה בגלל תופעות לוואי יותר קשות שיש להן. בתרופות החדשות אין הרבה תופעות לוואי, הן די מינוריות. וציינתי פה חלק מהם, כאב ראש, הפרעות כמו כאב בטן, כאב בחילה, שבדרך כלל רק בתחילה טיפול ואחר כך חולפות, הפרעות בתפקוד המיני שיכולות להיות בעיה, אבל הן גם הפיכות וגם אפשר לעזר בוויאגרה ועוד אמצעים, אם יש את הבעיה אפשר לפנות ואפשר לפתור אותם. הפרעות הן קלות, אין תופעות לוואי קשות. עקרונות הטיפול מתחילים במינון נמוך, עולים בהדרגה עד מינון טיפולי. וצריך לחכות כמה שבועות, וזה דבר שחייבים להפנים. אין קיצורי דרך. כל התרופות נגד דיכאון לוקח להם מינימום שבועיים, שלושה עד שהן מתחילות לפעול. כנראה משהו גופני צריך לקרות, איזה שינוי, שמה לעשות לוקח הזמן. אולי בעתיד יהיו תרופות שיפעלו יותר מהר, אין כיום שום תרופה כזאת. וצריך להתמיד, למרות שלא רואים שום שיפור,
כי אם אנחנו נקפוץ כל שבוע לתרופה אחרת, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. אף פעם לא נפתור את זה. גם אחרי החלמה צריך לפחות כמה חודשים להמשיך, ולפעמים הטיפול לכל החיים. בדרך כלל אנחנו אומרים, אחרי גל שלישי, ממליצים לקחת לכל החיים, או אם היו שני גלים קשים מאוד, אפילו אחרי גל שני. הנוגדי דיכאון לא גורמים להתמכרות, חשוב לדעת את זה. אנשים שואלים את השאלה הזאת, אין שום התמכרות לתרופות האלה. תרופות מייצבות מצב רוח, בעיקר למחלה ביפולרית, למנוע גם את המניה וגם את הדיכאון. אנחנו רואים שבמחלה ביפולרית יש נדנדה בין המניה והדיכאון, והתרופות המייצבות אמורות למנוע את שתי הפאזות, ליתיום וכמה תרופות שהן בעצם משמשות לטיפול באפילפסיה, טגרטול, דפלפט ולמקטל. וכמו שאתם רואים, גם התרופות האלה, שהן בעצם תרופות אנטי-פסיכוטיות נגד סכיזופרניה, אבל גילו שהן גם תרופות מייצבות מצב רוח, והיום הן רשומות אפילו בסל הבריאות הישראלי, לאחרונה נכנסו כמייצבים. אז היום מקבלים אותם גם אנשים שיש להם מניה דפרסיה והן יעילות. בליתיום אנחנו נותנים גם בדיכאון, לדיכאון עמיד, הליתיום עוזר לשפר את התגובה לתרופות. אז אם מישהו מקבל ליתיום, זה לא אומר שיש לו מניה דפרסיה, לפעמים זה דיכאון, שזה רק, אנחנו קוראים לזה אוגמנטציה, העצמה של פעולת התרופה האנטי-דיכאונית. טיפול בחשמל, יכול להיות שאתם ככה פולטים הנחה או נבלים, תדעו לכם שהשם הרע שיצא לטיפול קשור להיסטוריה, לאופן שהוא ניטל מעבר בשנות ה-50, לסרט כן לקוקייה. תשכחו מזה, זה לא מה שקורה היום. היום הסיפור אחר לגמרי. זה טיפול יעיל מאוד, טיפול הומני, קל, ועוזר במהירות עצומה לאנשים מאוד חולים. הטיפול היום הוא בטוח לגמרי, והוא ניתן תחת הרדמה קצרה למספר דקות על ידי מרדים מומחה. המטופל לא מרגיש כלום, מתעורר אחרי כמה דקות. הטיפול ניתן כ3 פעמים בשבוע, איזה 8-12 טיפולים לפי התגובה שלו. והשפעה היא מהירה וטובה. תופעות לוואי אין כלום כמעט. הפרעה חולפת בזיכרון בתקופת הטיפול, ואחר כך זה עובר לגמרי. הבן אדם שוכב, ישן, יש מרדים, יש רופאים ואחיות שמשגיחים עליו. זה המכשיר. ובסך הכל, בזמן שהוא ישן, מצמידים לו מבחוץ שתי אלקטרודות חיצוניות, זרם של 2-3 שניות. וזה עושה שינויים חשמליים במוח, שהם כמו השינויים של תרופות, רק הרבה יותר יעיל והרבה יותר מהיר. טיפולים משלימים, אולי שמעתם על חומצות שומן אומגה 3, הן נחשבות לטיפול משלים. יש עבודות שמראות שהן יכולות גם לעזור לדיכאון, גם לעשות, להיות תפקיד של מייצב במחלה ביפולרית. זה כמובן למקור שלהם, הוא בדגים של הים הצפוני, לדוגמה סלמון, טונה, סרדינים ועוד. יש קפסולות, אפשר לקחת את זה, זה רק add-on therapy, זה לא במקום טיפול נוגד דיכאון, זה יכול לתת תוספת מסוימת. פעילות גופנית, יש מחקרים שמראים בפירוש שפעילות גופנית משפרת מצב רוח, מקטינה דיכאון, חשוב רק להתמיד בזה. כנראה שמשתחררים שם חומרים כמו אנדורפינים, שזה המורפינים הטבעיים, וגם סרוטונין פעולתו משתפרת. ואם יכולים להתמיד, אז בהחלט זה יכול להיות שוב עזר לשיפור מצב הרוח. טיפול אלקטרומגנטי זה טיפול חדשני, שעדיין ניסיוני, אבל יש עדויות שהוא בהחלט יעיל. מה שקורה, בן אדם יושב 10 דקות על כיסא, מקרבים לו לראש מגנט. המגנט עצמו מחולל שינויים חשמליים בקליפת המוח. קליפת המוח מושפעת, ויש את השינויים החשמליים, זה כאילו לעקוף את הצורך בטיפול חשמל. בלי הרדמה, לשבת 10 דקות על כיסא, המגנט, אין שום תופעות לוואי, והמגנט עושה את ההשפעה שלו. זה לא המגנט הרגיל של טיפול במגנט, זה מגנט רב עוצמה, מיוחד. קוראים לזה TMS לטיפול הזה, Transcranial Magnetic Stimulation. יש על זה הרבה עבודות עכשיו. מנסים למצוא בדיוק את המקום לשים את המגנט, את העוצמה שלו. אם כשימצאו את הפרמטרים המדויקים, אני מאמינה שזה יוכל להיות כלי פנטסטי שיוכל להחליף את הטיפול חשמל ולעזור מאוד לאנשים. אפשר יהיה גם אנשים שיבואו פעם בחודש לקבל את הטיפול הזה כטיפול מונע. VNS זה טיפול שנועד, אישרו אותו ב-2005 בארצות הברית, בארץ עדיין לא, לטיפול בדיכאון עמיד. דיכאון שתרופות לא עוזרות לו, ושאנחנו ידינו קצרות מלהושיע. הטיפול הוא, בדומה להשתלת קוצב לב, משתילים קוצב בחזה, ואת הקוצב מלפפים סביב עצב הווגוס. עצב הווגוס זה עצב שעובר בצוואר, ומגיע למוח, הוא מגיע גם ללב, הוא מעצבב הרבה איברים חשובים. אבל לוקחים טרמפ עליו,
ודרך הקוצב מעבירים פולסים חשמליים, הכל מתחת לאור. והפולסים החשמליים מגיעים לאזורי המוח שהם אחראים על יצירת דיכאון. אגב, הטיפול הזה הוא כבר הרבה שנים משמש לאפילפסיה, לדקק בהתקפים אפילפטיים, ויש המון אנשים שקיבלו אותו ללא שום סיבוכים וטיפול מאוד יעיל. ודיכאון באמת בשנים האחרונות מטפלים, ויש תוצאות מאוד מעודדות. שאנשים עם דיכאון עמיד, תוך שנה, שנתיים, הדיכאון חלף להם לגמרי. גם זה לא עניין של לקחת תרופות או לא לקחת, בן אדם לא יכול לשכוח כי הקוצב שם, וטוב שיש את הכלי הזה. עוד טיפול חדשני ועדיין לא מאושר, הוא כן בפרקינסון, זה באמת למקרים ששום דבר לא עוזר להם, קוראים לזה Deep Brain Stimulation, גירוי מוחי עמוק, שכאן משתילים גם את הקוצב, אבל הקוצב הולך ממש לאלקטרודות שעושים חורים בגולגולת ומשתילים אותם במוח. זה נשמע נורא, עושים את זה בפרקינסון, וכשאדם חולה נורא נורא קשה וכלום לא עוזר לו, לפעמים זה מה שמציל את חייו. אז לא שעושים את זה לעתים קרובות, וזה עדיין ניסיוני, אבל טוב לדעת שאולי יהיה משהו כזה שיעזור ושיושיע אנשים. לסיכום, הדיכאון היא הפרעה שכיחה ביותר, והוא כרוך בשיעור גבוה של תחלואה, סבל, פגיעה בתפקוד ומוות. חלק גדול מהסובלים מדיכאון אינם מאובחנים ואינם מקבלים טיפול יעיל. תורמים לך חוסר מודעות מספקת של הציבור ושל רופאי המשפחה והחשש מבושה וסטיגמה. קיימים אמצעים יעילים לטיפול בדיכאון, ובמרבית המקרים ניתן להתגבר עליו. לדיכאון נטייה להישנות, ולכן יש חשיבות רבה לטיפול מניעתי. יש חשיבות רבה להגדלת המודעות לבעיה, על מנת לשפר את האבחון ולתת טיפול יעיל אשר יקטין את נזקי המחלה. או כמו שכתב דנטה בתופת, במחצית הדרך של חיינו ראיתי והנה יער אפל סביבי, ושביל ישר עבד עינינו. אבל עכשיו באה השורה של ההמשך גם במקור. ואז חזרנו לצפות בכוכבים, ואם פתחנו עם התמונה של ואן גוך של האיש המדוכא, עכשיו יש לנו את תמונת הליל כוכבים שלו, Starry Night, והכוכבים חוזרים. ואם אנחנו זוכרים את העץ הגלמוד והבודד והקרח, אז עכשיו יש לנו עץ פורח, וניתן להשיג את זה, וניתן לשמור על הפריחה הזאת. תודה רבה.